שלום לכולם. בסרטוט נתונה לנו תיבה שאחת מהפאות שלה חוצה אותה אלכסון AD. זאת אומרת ש-AD זה אלכסון על הפאה. שואלת מה הזווית בין AD לבין המקצוע AB? אז ככה, כל פעם שאני אעביר איזשהו קו שנמצא על אחת מהצלעות של התיבה, הוא יהיה מונח לכל אחת מהצלעות של הגובה. זאת אומרת ש-AD תמיד יהיה מונח ל-AB, ולכן הזווית פה היא 90 מעלות. תשובה 4.